מי שמנסה ללקק אותי, די, לא להרביץ, לא להרביץ. איך, די, איך, איך. לא נגעת בי, לא נגעת בי. קח, תלקק. איך, די, פוי. הוא בוגד בך, אני בוגד בך, זהו. מישקה. זה ביזלשו. מישקה. איזה מכות, וואי. אימא'לה, מיכאל, אתה מפחיד אותי. אימא. מיכאל. תפסת לי את השיער, זה הרבה יותר כואב. אתה תשבור לי את היד. אך, בלין. שעה? מיר? וואי, וואי. אך, מה אתה עושה לי לאצבעות? בלי מקלות, מיכאל! מיכאל! אימא'לה! תהיה פה קוסיו! אימא,